מראש, כל דבר שבא לך וברגע מהראש, וגם מקווה שגם יבוא טיפה בראש, מה שבראש יהיה בראש, ראש ראש, כן. תודה על הימים היפים הטובים, גם הקשים שתמכת בי בהם, ו... חושב על הסבל, לאן נברוח, אין שום מקום בדרך, אבל בתקווה ובשמחה אומר, זה מקומי לעד. ושוב תודה. Bye.